יס, זה קורה, זה קורה. לילה טוב, לילה טוב מאוד. איזה לילה יהיה פה בכ"ט בנובמבר. התארח פה הערב השחקן, הזמר, היוצר, הכוכב והחבר. טל מוסרי, איזו התרגשות, איש שעושה כל כך הרבה טוב, הוא יהיה פה ונשמע על זה. ועוד הרבה הפתעות, דברים טובים ומיוחדים, אבל קודם כל, בטח שמתם לב כמובן לתאריך, 29 בנובמבר כאמור, וזה לא האיסור חג של הבלק פריידי. אולי נשלוף את הכותרת שתזכיר לכולנו? כן. או, מדינה עברית כוננה כאן, כן, עצרת האומות המכובדה, זה קרה לפני 73 שנים. כיף להיזכר בימים העליזים האלה שהאום היה בעדינו, בין 13 המדינות שהתנגדו אגב, איראן. מעניין. כבר אז באנו להם פחות טוב בעין. אבל חברים, המדינה קמה, חיה ובועטת ובניה ובנותיה, עושים חיל ברחבי העולם, תראו את זה. בפורטוגל. יואב כהן, אלוף אירופה בשייט, נער הזהב, זה קרה ממש אתמול, ובקייב, נבחרת ההתעמלות האומנותית זכתה בזהב אתמול, ובכדורסל, ממש אתמול בלילה, ניצחון על אלופת העולם, ספרד. יס! וגם היה באיראן איזה משהו, לא? לא לקחנו איזה אליפות בכלייה? מה? לא? גם היה משהו, אה? טוב, לא יודע אם זה דווקא הבחורים שלנו, על פי מקורות זרים כנראה. נוסיף את זה גם לרשימת המדליות. כנראה שהבידוד והסגרים עושים טוב לספורטאים שלנו ולסוכננו באשר הם. הם לא יכולים אמנם ללכת לקניון, אז הם מתאמנים כל היום. תמשיכו ככה, זאת אומרת, כאילו עם הניצחונות, לא עם הסגרים. או כמו שאמר את זה יפה, טל ברודי, אנחנו על המפה ואנחנו נשארים על המפה. אפילו בדובאי זה חלק מהמפה שלנו, תראו את זה. כן, זה מהאמירויות, הזמר האמירי ווליד אל ג'סיס. זה שילוב של שחקן כדורגל עם אלבום של ג'נסיס, לא חשוב. הוא יגיע לתל אביב, ובמקביל, תראו את זה, הזמר התל אביבי, אביב גפן, הוא ביקר בדובאי. כן, מה זה, האביב הערבי? למה סתם, חבר'ה, נו באמת, אנחנו אוהבים את אביב גפן, זה מזרח תיכון חדש, תן להם בראש אביב. אך, איזה כיף שכולם ייסעו לשם ויופיעו, אי אפשר פה, בגדול שם, מה יש? יותר טוב מזה ונשתגע. הנה עוד אחת מתופעות הלוואי החמודות של הקורונה. טרנד חדש, שימו לב, אנשים מאמצים להם חילזון. תענוג, איזה יופי. אז עכשיו יהיה לנו חילזון מחמד. עכשיו יהיו כל מיני סוגים, אני מניח. חילזון שמירה עם קולר כזה, קצת עצבני. חילזון מרוץ, רזה כזה גבוה. וחילזון צייד, גישוש, שהוא מריח וזה. ומה יהיה כל בוקר? כל הילדים שלחצו על ההורים לקבל חילזון מחמד, הם יצטרכו להוציא אותו לטיול, מהר, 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 לפני שיוצאים לבית ספר, לשעת אפס, לאסוף את הריר בסקית שלא יבוא פקח, כל הדברים האלה, לא לעופת כדי כך, אוקיי, מי שלא בעניין של חיות גדולות כמו חילזון, יכול לאמץ טרמית. כן, הזרת טרמיטים, הפורמוסי הרעבתן נחת בישראל. זה מין זן מיוחד כזה של טרמיטים, והוא יוצר מחזה מרעיב באוויר שנקרא מחול כלולות. אמיתי, הוא אף ככה מאוד יפה, מאוד מרשים. כדאי לצפות בזה, אבל אם כאילו אי אפשר עוד לטוס לטורקיה, לפחות שמשהו יהיה הכל כלול, כן? ועוד מופע אווירי בשמי הארץ. וכבר עברנו לעוד מופע אחר, באמת, הקטה המעופפת, כן? זוהי הקטה המעופפת, זה כן, לא סתם הבאנו את זה לפה, כי יש פה היום אורח מהקטה המעופפת שהייתי ביחד. הקטה המעופפת היא בעצם ציפור, שהיא נקראת קטה חדת זנב. אתמול חגו מעל צפון מערב הנגב אלפים כאלה, ועורך הכתבה קרא להם בשם הזה, מאיפה הוא ידע שטל יגיע לפה הערב? מאיפה? עוד בעניין בעלי חיים וחיות מחמד, תראו את זה. הצעת חוק שבב להגנה על חמורים ופרדות. השבב הזה יוצמד לכל חמור ויאפשר לרשויות לאתר את בעלי החמורים, והוא יבנה הזנחה והתעללות. זו יוזמה חשובה, אנחנו בעד, רוצים להגן על בעלי החיים, והכל, חברים, מתחיל כמובן בשיח. דבר ראשון, מעכשיו בבקשה, לא לקרוא לו חמור, אלא סוס מאותגר פיזיולוגית. וחוץ מזה אפשר עכשיו גם לאתר את בעלי החיים. עם השבב הזה אולי סוף סוף נצליח לאתר את בעלי החמור, נכון? את המשיח, איפה הוא? החמור עבר באיילון והוא, הם מחכים לו, תבוא. די להתחמק, רוצים אותך פה. אם כבר מתקנים את השפה, יום היסטורי, תראו את זה. זה יום היסטורי לקהילת דוברי שפת הסימנים, כשהוחלט שתוקם אקדמיה לשפת הסימנים, חשוב ביותר. באמת יש תחושה שלדבר בסימנים זה נהיה משהו של כולם, נכון? לא רק של מי שמתקשה לשמוע. כבר בקיץ, קיץ הקרוב, ילדי ישראל ייבחנו על הסימנים האלה. כן?
נראה מה הם יודעים על זה, נמק, פרט והכנס אותם למשפט באופן שיסתדר תחבירית. נראה אתכם ילדים. ואני רוצה לספר לכם עכשיו על עמותה שעושה כל כך טוב. העמותה הזאת נקראת משפחה אחת. עמותה שמלווה משפחות שכולות של נפגעי פעולות איבה וטרור בכל המישורים, נפשי, כלכלי, חברתי ועוד. ושלום לשונטל בלסברג. שלום, מה שלומך? מייסדת ומנכלית עמותת משפחה אחת. מה שלומך, גיל? ערב טוב. ולילה טוב מאוד, ברוך השם, ברוך השם. בדיוק סיימתם אירוע גיוס שגרירים, נכון? לקראת קמפיין ההתרמה השנתי שלכם. נכון, היה אירוע מאוד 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 מרגש. השגרירים לוקחים על עצמם יעדים, היו לנו הרבה דוברים, וראינו סרטון מאוד מאוד מרגש. היה ערב ממש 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 נחמד, ואני ממש מודה לך גם, על ההצטרפות שלך ועל הדברים הנעימים והנחמדים שאתה גם אמרת לנו. תודה, מה זה, אני בקטונתי, אתם קרוב ל-19 שנה, נכון? אתם עושים את הדבר הזה, את ובעלך היקר, אפילו קיבלתם את אות הנשיא על הפעילות הזו, אתם למעשה מלווים משפחות של קורבנות טרור, משפחות שנפגעו כתוצאה ממעשה טרור, ומלווים אותם בכל דבר בעצם, נכון? בהכל, תני לנו דוגמאות לדברים שאתם עושים. נכון, אז קודם כל זה לא אני ובעלי, זאת אומרת, אנחנו המקימים. ברור. יחד עם הבת שלנו, מיכל, שהייתה אז בת 12 ב-2001, יש לנו צוות של 33 אנשים, הרבה הרבה מתנדבים, ואנחנו הולכים לכל המשפחה אחרי פיגוע, לפעמים גם כבר בלוויה, בשבעה, אנחנו אומרים למשפחה שמעכשיו אתם לא לבד, אנחנו הולכים ללוות אתכם. וככה ניגשים לכל משפחה משפחה, מכניסים אותם למאגר של משפחה אחת, גם ההורים השכולים, גם האלמנות, גם האחים, גם הילדים, גם היתומים משתי הורים. זה מפעילויות חברתיות, נכון שאנחנו רואים פה, פעילות חברתית, ממש עזרה בכל תחום שאפשר לחשוב עליו, בלימודים, בכל צעד בחיים, אתם שם בשבילם. בכל תחום שאפשר לחשוב עליו, העיקר הוא שהמשפחה תוכל לראות את האור בקצה המנהרה, ושהמשפחה תוכל שלא תישאר לבד. לקום בבוקר, לתפקד, להיות פעילים, ולא לשקוע. אנחנו רוצים שכולם יהיו שמחים, נכון, כמה שאפשר. ואני רואה גם שכוכבים לא מעטים נרתמו לזה. בשנה שעברה חנן בן ארי, השנה אמיר בן עיון, שנרתם לשיר שלכם, שיר שאתם מוצאים כל שנה, נכון? נכון, הקליפ עכשיו סופה, וכולם הצטלמו ביחד כמה שאפשר עם ההנחיות של הקורונה, אבל עם הבת שלו הקטנה, מתוקה, מדהימה. אתם מתוקים, זה כי אתם מתוקים, אתם מיוחדים. אני רק אגיד, אנחנו חייבים לסיים, אז אנחנו מבקשים מהקהל שלנו, מצופים שלנו, לחפש משפחה אחת בגוגל ולתרום. האנשים האלה, מיליוני, קרוב ל-20 שנה, מיליוני דולרים תרמתם ונתתם למשפחות האלה, והכל כתוצאה מזה שהבת שלך התחילה בבר מצווה, בבת מצווה, זו הייתה משאלת ליבה, לעזור למשפחות האלה שנפגעו מהטרור. אז זה מרגש. ושונטל, אני מודה לך, תמשיכו להעיר ולעשות טוב, תודה רבה. תודה לך על כל העזרה ותודה לכולם. הקמפיין מתחיל ביום ראשון הבא, השבוע זה הקמפיין השקט, ביום ראשון הבא זה מתחיל לשלושה ימים. אנחנו איתכם בשקט. אני מבקש שכולם יקחו חלק. וברועש, אנחנו איתכם באש ובמים, אנחנו נזכיר את זה עוד, ושכולם יפתחו את הלב ואת הכיס, זה בשביל אחינו שנפגעו כאן בארץ. תודה רבה. תודה שונטל, תודה רבה, ואני שמח להזמין לכאן עכשיו. חבר, יקר, כוכב ענק, שחקן מוכשר וסיען, השתתפות בפסטיגל. קבלו את טל מוסרי! תשמע, איך נגדיר את זה? איחוד? איחוד? איזה כיף, איזה כיף. סת סומר, איזה כיף. אני יכול לגעת לך, כי אתה יודע, אנחנו שנים כבר. כי אנחנו אותה קפסולה, אנחנו מאותה קפסולה. צודק, מאותה קפסולה, תקשיב. אתה התחלת בגיל צעיר, אחר כך גם בלהקה צבאית. קודם כל היית בתל מיילי, למדת. ואחר כך בלהקה צבאית, גם ככה ביעף חלפנו אחד ליד השני. אחר כך בערוץ הילדים, תוך כדי זה גם צעירי תל אביב עוד לפני. ותיאטרון. מלא הצגות. פרס השחקן המבטיח עוד לפני שהגעת בכלל לערוץ הילדים. נכון. משם התחלת, יש כאלה שטועים לחשוב. אולי, הנה, גם רואים קליפ
שהופענו פה לרגע ביחד. אתה זוכר את הסימן? בוא נעשה את הסימן. בוא נראה רגע, שומעים את זה גם, כי אני... או, תראה, זה בסגנון להקת הבנים. הנה אתה. והנה אני. זה דווקא אני, דווקא אני יכול לעשות. אנחנו נשאיר את זה, שומעים, אני לא יודע אם שומעים בבית, אנחנו... כן. זה שטיח, אוקיי, זה שטיח, אומרי שזה שטיח, זה פרסי או זה... תענוג, כן, אבל אנחנו גם רוצים לראות, גם לנו כיף להיזכר, זה לא רק שאנחנו נמשיך לראות, נכון? באמת, שמע, לא השתנית. גם אתה לא. אני, תשמע, אני מחזור קצת יותר, אני מתשח עוד. לא, אתה יודע מה, אני נזכר עכשיו שאני, לפני שהגעתי לערוץ הילדים, באמת הייתי בתיאטרון, ואז פגשתי אותך בתל אביב, ואמרתי לך שאני ממש, ממש, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה, שאני ממש נהנה מאיך שאתה מנחה, ושאני רוצה להיות כמו גיל ססובר, להנחות בערוץ הילדים. ואמרת לי, תשמע, יש עוד דישנים וזה, אולי יום אחד ננחה ביחד. מה אתה אומר? וואו, ואני שמעתי אותך וראיתי אותך עכשיו במונולוג הפתיחה, וזה כזה כיף שאתה חזרת לטלוויזיה, ואתה כל כך טוב ועושה את זה כל כך יפה. תודה, זה כאילו אתה מארח אותי, אבל זה לא העניין פה. אני יכול לארח אותך. אני יודע, יש לך תוכנית חדשה. זום הפתעה, יש לנו לגיל ססובר. אוקיי. לא, סתם, אין לנו, אין לנו, אין לנו. בלי פרומפטר הוא עושה כל הדברים. תקשיב, אתה עכשיו באמת מארח. נכון. כוכבים גדולים ממני, מי אני? אתה מארח את כל כוכבי הבימה הגדולים בתוכנית שלך שעולה בהוט-אוט-אוטו. נכון, זו תוכנית שנולדה בימי קורונה. אתה יודע, בחודש מרץ קרה דבר שלא היה עד עכשיו לא בארץ ולא בעולם. סגרו את התיאטרון. אני זוכר את הרגע, אני הייתי בחזרות על מחזה חדש על חייו של נתן אלתרמן ותרצה אתר. עם השירים ביחד עם, ישבנו שם בחדר החזרות, ריקי גל ומיקי קם ורוני דלומי ויגאל שדה ואני ועוד המון. כל הדורות ממש. כל השחקנים באמת. וגילה אלמגור שראינו אותך, ראינו אותה פה ממש עכשיו. שאני משחק איתה בהצגה נפלאה שקוראים לה סימני דרך, בתיאטרון הבימה על חייה של נעמי שמר. ואז נכנס משה קפטן, המנהל האמנותי של הבימה. בטח. ואמר, סוגרים את התיאטרון. וואו. ואני יכול להגיד לך שאני כל כך מתגעגע לבמה ולקשר הזה עם הקהל, ולמחיות הכפיים, ואז הייתה יוזמה בתיאטרון הבימה, שאני אגיש תוכנית, אנחה תוכנית, בזמן הקורונה, ממש צילמנו את זה בתוך, תוך כדי הסגרים, והייתה לי, היה לי הזכות והכבוד לראיין את גילה אלמגור, ואת ליה קניג, ואת שירי מיימון, ואת הרל סקאט, ואת רן דנקר, ואת יאבני. אקי אבני, אפילו ראיתי את התוכנית בוודאי. באמת, וערוץ 8 בהוט ראו את התוכנית, ואמרו, תקשיב, זה כל כך טוב, בוא נעביר את זה מהבימה למסך הגדול. בצדק. וזו זכות... בצדק, הסט יפה, אתה עושה את זה מדהים, אתה נוגע בהם, והם שופכים את ליבם. באמת כל הכבוד. כיף, זה כיף גדול, ובטח לארח אנשים כל כך גדולים. אני גם מגיע בכיף. אם צריך, אני בא. אתה מוזמן. תודה. אתה מוזמן תמיד. מה אומרות לך הספרות הבאות? המספרים יותר נכון, אוקיי? 1997, 1998, 2000, 2002, 2006, 2008, 2010, 2012, 2014, 2020. זה 10 פסטיגלים. איך? איך אתה, שתהיה לי בריא, באמת, יש לך כוח, גם ממשיך, תמיד נשאר רענן בשידורים, עושה את הדברים, והנה אנחנו רואים גם את הפסטיגל, כל כך הרבה דברים, אנחנו רוצים גם שיראו קצת טל פה, למרות שהוא לא משתנה, זה כל הוויטיארים אותו דבר, הוא אותו בן אדם. אתה יודע, הכוח הזה לעשות את אותם דברים, זה לא אותם דברים, זה מתחדש כל הזמן, כמובן. יש את השיר אחד אלוהינו, כשמגיעים לעשרה, אנשים אומרים עשרה דברי, אני אומר, עשרה פסטיגלים. בדיוק, כן, יפה. אז כן, 10 פסטיגלים, והשנה... סיאן, נכון, מישהו, אליאנה תידר ואני יחד חולקים את התואר סייני הפסטיגל. באמת כל אחד מאיתנו השתתף ב10 פסטיגלים. גם אתה השתתפת ב... אני השתתף משניים. בשניים. אז עוד 8 ואתה מדביק אותי. נכון, זה עוד לא, אני עוד פתוח, כן. והשנה, מהי פסטיגל, אנחנו חוגגים 40 שנה לפסטיגל, עם באמת כל האומנים הכי גדולים בארץ, ריטה ונועה קירל וסטטיק ובנאל וציפי שביט וחני נחמיאס. ומיכל הייתה פה וזה נכון. ומיכל, ויש ממש עודד מנשה שאני חוזר איתו יחד להופיע עליו. נועה קירל ועודד שראינו אותו גם קודם בקליפ הזה, סימן וזה, הוא היה איתנו שם. ואני חייב להגיד לך שאני מאוד חיכיתי, דיברתי איתך על המפגש עם הקהל, מאוד חיכיתי לעלות על הבמה, לחגוג את הפסטיגל העשירי שלי, ולראות את כל אלפי הילדים וההורים מתרגשים וצוחקים ונהנים. אבל אז באה הקורונה ושוב טרפה את הקלפים, אבל אני שמח שהפקת הפסטיגל אמרה, אם הפסטיגל לא יכול, אם הקהל לא יכול לבוא אלינו, אנחנו נבוא לקהל. ובאמת בגלל זה מה שקרה, הפסטיגל בא לקראתכם ושם יותר אומנים על הבמה מאשר אל הקהל. כולם היו שם, נכון? כולם, באמת. כולם היו שם, כולם. אנחנו באמת חוגגים את השירים ואת הרגעים הכי יפים בפסטיגל, וכל מי שבעצם רוצה לראות את הפסטיגל, יש אתר תוכן מיוחד של הפסטיגל, וב-17 בדצמבר, בחג החנוכה, המופע הגדול והחגיגי. אבל אתה לא מחכה עד אז, אתה בינתיים בזום. נכון. כל יום נותן, נכון? שואו, בבוקר. תשמע, אני חייב להגיד שהקורונה
אני קצת הייתי מבוהל בהתחלה, כי אני באמת רגיל למשהו, כולנו רגילים לעלות על הבמה, להופיע, לצלם סדרות ותוכניות כל כך הרבה שנים, ופתאום השתנו החוקים והכללים. אבל צריך להגיע לקהל, יש הרבה דרכים להגיע לקהל, זה לא משנה אם זה זום, זה לא משנה אם זה באינסטגרם, או זה לא משנה אם זה בפייסבוק לייב. אני והקהל, אני חושב שחקן לא יכול בלי קהל. לקהל, ברור. אפשר להופיע עד מחר מול המראה, אבל אני אוהב את הקשר עם הקהל, והנה, הזום מאפשר לי באת משם, להגיע באת עד מהבמה, לשם. באת מהבמה, מה זאת אומרת? כן. Speaking about Zoom, yes. We have someone online, אתה צריך לנחש במי מדובר. לילה טוב מאוד לכל הבא, כמו שאמרת, אנחנו עושים פה הפתעות לפעמים. לילה טוב מאוד. לילה נפלא. אני חושב שזה אח שלי. שזה אח שלך? לא. אוקיי, עוד איזה... רגע. תן לנו עוד משפט, האיש היקר שעל הקו, מה שלומך? האם זה עידו או שזה מישהו אחר? אגב, אני אח שלו. הוא אח שלך, הוא טוען לקרבת דם כמעט. הוא אח שלי. רגע, אבל זה לא אח שלי עידו. זה לא אח שלך עידו, לא? לא, רגע, אבל זה... תן לנו עוד משפט... זה מעניין עכשיו. אולי תן לנו משפט עם איזה מבטא קטן כזה, ש... מה? אני רק אומר שאני ישנתי בבית יונתן ריגל. אני לא מאמין. יונתן היקר, מה שלומך? יונתן ריגל, חברי הטוב היקר, איך הצלחת להפתיע אותי? אני בחיים לא הייתי מאמין שיונתן ריגר, עורך התרבות של חדשות 12, יעלה לשידור בערוץ 20. בכוכב על, מה זאת אומרת? תראה מה הולך פה, זהו זה. ימות המשיח, חברים, ימות המשיח בשידור חי. זה מופע של אמי בכל המגזרים. אהבת חינם זה אני. וואו. יונתן, כמה שלומך בימים אלה קודם כל, איך אתה שורד? אני באמצע עבודה, אם אתם שמים לב, ברקע יש את בן גוריון, ולא סתם שמתי את בן גוריון, גיל, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל זה משפחה של טל. ברור שאני יודע, נועם אשתו, היא נינתו, היא רגע זה. נינת ה... אנחנו בן גוריון, אנחנו בן גוריון. זה המשפחה, עזוב אותך. אני בגין אגב קשור, אתה יודע שישראל ססובר זה הכינוי שלו בזה. אגב, טל רצה לפני החתונה, אמיתי, טל רצה להפוך לטל בן גוריון, להעיף את המוסרי, להיות טל בן גוריון. אבל עם שם כזה, ברור. נכון. עם הלוק הזה שהוא שומר עליו, לא היו מאמינים שזה קשור לתקופה ההיא. תגיד, אני חייב לשאול את יונתן, איך הפתעת אותי ככה? בחיים לא חשבתי שתפתיע אותי ככה. יש יתרון בזה שאנחנו לא מדברים, אלא אם אנחנו נפגשים בים, והייתי עסוק מדי להגיע לים בשבוע האחרון. זה נכון, אני ויונתן, מעבר לזה שאנחנו חברים טובים, אני מתל מהאלין, באמת אח שלי, החבר הכי טוב שלי. אבל אני איתך, העלינו אותו בשביל שספר איזה אנקדוטה טובה עליך. אבל רק דברים טובים, רק דברים טובים, יונתן. ברור, משהו טוב, איזה משהו שאנחנו לא יודעים, חיובי. יש רק כאלה, אבל בכל זאת. לא, קודם כל אני מתקשה, כי קשה למצוא דברים חיוביים, אבל רגע. בגלל זה התגשתי, כן. אז אני רק אומר, במעשים הטובים, לאורך כל שנות התיכון שלנו והצבא, היה לי מזרון בבית משפחת מוסרי, אמיתי. היה מזרון על שמי, והיינו מגיעים ב-4 בבוקר, ומעלים את המזרון מהקומה מתחת, ו... אני ישנתי בבית של... כלומר, ישנתי בחדר של טל. ממש. לדעתי 3 פעמים בשבוע. יכול להיות שהמעשה הטוב הזה הוא של ההורים שלו ולא שלו, אבל עדיין, הם בעצם גידלו אותי. ממש והוא לא גנב, הוא לא גנב, תגיד, הוא לא גנב לי את השמיכה אף פעם. תגיד משהו טוב, הוא תמיד נתן לי צחצח שיניים ראשון. משהו חיובי כזה. יותר מזה, אומר שאני בצבא הייתי בגלי צהל וקמתי ב5:30, 5:45 בבוקר, טל היה בלהקת חיל חינוך, שיר נורא מצליח, חורף 73, אבל הם הגיעו לצבא פעם בשבועיים. וכשקמתי ב5:45 וטל ישן, הקפדתי כל יום להעיר אותו. אמרתי, קום, קום, ורק אז הלכתי. יפה. סיפור אמיתי לגמרי. אוקיי, יונתן, יקר, תודה שעלית, תודה שיתפת אותנו. איזה כיף, איזה הפתעה מדהימה. שמור על עצמך, תודה, יונתן, תודה רבה רבה. דש מבן גוריון ואדום עולה. אני גם יש לי מזרון, אם אתה נתקע, תבוא חופשי. אל תדאג, אני אגיד. וואו, איזה הפתעה, תקשיב. לא, אני ידעתי שאתם עושים הפתעות. אבל לא ידעת מה. אני רואה את התוכנית, אני יודע, אבל אמרתי טוב, רגע, מה? מי הם יעלו? מה, הם לא, מה, הם בטח ידברו עם אמא שלי, או עם אשתי, או עם אחד הילדים שלי. הגעתם עד יונתן ריגר, שפו, כל הכבוד. חבר קרוב, זה אח, השתדלנו להפתיע אותך. כל הכבוד. שאלה במילה. כן. למה אתה מתגעגע בילדות? במילה. במילה.
במילה? כן. למה נתגעגע בילדות? שטויות. יפה, אוקיי. מה ההישג הכי גדול שלך? המשפחה. טוב. מה עוד אתה חולם לעשות? קולנוע. איך נהפכים לכוכב? עובדים. על מה אתה מתחרט? כלום. עולה. כשהילדים שלך יהיו גדולים, הם יהיו? גדולים. אוקיי. מה היית עושה דבר ראשון אם היית שר התרבות? פותח. טוב, אוקיי, אוקיי. אנחנו מבינים למה אתה מתכוון. הנה, מה אתה מאחל לעם ישראל? שמחה. וואי, איזה יופי. איזה יופי. שמע, אני יודע שאתה שוחק כל בוקר. הנה משהו שחשבנו, אם לא היית שחקן, זמר, מה היית? וואו, איזה כיף. נכון, כל בוקר אתה שוחה. האמת שכל בוקר אני שוחה בים, אתה יודע, בשבילי זה קצת כמו להתחיל את היום מחדש. לא סתם יש את המנהג המופלא הזה שנקרא לטבול במקווה. נכון. אני, אתה יודע, באמת מרגיש שאני לא מתחיל את היום לפני שאני טובל. מתנקה. ואני ככה מתנקה. שלך, אתה חסיד, אתה גם קרוב לחב"ד. אני קרוב לחב"ד, אני גם... את כל התהלוכות של המדורות אתה עושה. נכון, גם חבר הכי טוב שלי ושל יונתן ריגר, שעכשיו דיברת איתו, מתל מיילין, סגי בנדור לפני כמה שנים חזר בתשובה, ובאמת הפך להיות חבדני גדול, ואז אמרתי לו, אם אתה החבר הכי טוב שלי, וחזרת בתשובה, אז בוא תחתן אותי. אז הוא אמר, אבל אני לא יכול, זה לא כל מי שחוזר בתשובה יכול לחתן. אמרתי לו, תמצא איך לחתן, ובאמת התחתנתי ביישוב אמירים, בבוקר טבלתי במקווה של הארי הקדוש, והתחתנתי חתונה... זה קור כלבים, שם הייתי, זה תענוג. זה קור כלבים, אבל אחרי זה התחתנתי ממש, נכנסתי עם הניגון של ארבע בבות. וואו, חבד כלחתו. צדיק אמיתי. צדיק אמיתי. חסיד. ואני מאוד אוהב את חבד, וגם מתגעגע תמיד לחברים, לחברים שלי. היה לי לעונג, זה תמיד קצר פה, אנחנו חייבים לעשות מפגש עם יונת הריגר עם המזרון, חייבים לעשות איזה משהו משולש. אבל תשמע, כפתת בנובמבר, ייחדתם את ערוץ 12 עם ערוץ 20, זה ממש ימות המשיח. נאחל בהזדמנות הזאת, בערוץ הילדים, בניקולודיון. אימפריה. זה מה שצריך להיות. וואו, דברים טובים וייחודים מרגשים. טל, תודה, צועקים לי באוזן, פרסומות, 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 אבל לא דיברנו על דריה, על ים, נכון? ועל... ועל ליבי, וליבי. הילדים האהובים שלי. אנחנו נשלים את החסר. אז רגע, יש פרסומות באמת? יש פרסומות באמת. אני יכול לעבור לפרסומות? בוא, תעביר לפרסומות. טל מוסרי יעביר לפרסומות כאן בערוץ 20, לא תדעו מאיפה באנו. חברות וחברים, היה לי כיף גדול להתארח בלילה טוב מאוד אצל גיל ססובר, ועכשיו פרסומות וחוזרים, מלא הפתעות, מלא אוכל טעים. רפים פה מלפפונים, ויש לנו סושי. בחיים לא עשית משהו כזה, עם כזה כוכב מימינך. שני כוכבים מימיני ומשמאלי. ארוחת לילה, מתחיל התוכנית שלך. אנחנו מתים מרעב, צריך משהו קליל להרבב, להקפיץ, לגלגל. אנחנו נגלגל סושי. במקום שהשליח יגיע, אנחנו נעשה לבד. יאללה, לך זה. חברים, קל מאוד. כן. סטיקי רייז, עשינו? עשינו. חבר'ה, תרטיבו את הידיים. תרטיב את הידיים. נגרור עכשיו הדברים האלה, אני כל כך... זה עם אלכוהול? מה פתאום על קודג'ל? פוס, כדור. כדור. לוקחים סטיקי רייז, עושים אורז דביק. סטיקי רייז, אני אקח את זה. הופה, הופה. מה שאנחנו עושים, לוקחים את העצה. עכשיו העצה יש צד מבריק וצד מט. כמו שהיית הולך פעם לפתח תמונות, מבריק ומט. נכון. צד מבריק החוצה, צד מט פנימה. מרטיבים ידיים ומשטחים את האורז. על העצה, חברים. הופה. הופה, זה נחמד. איזה יופי, איזה יופי. יאללה, יצא לך מאסטר בסושי. אתה יודע כמה זה? עושים את זה? כל אחד בבית יכול. בוא נגיד כמו כל הזה. כל אחד בבית יכול. קח לך את הנייר מט, וכזה, וכשאומרים, לך כבניין מט. שם התוספות, תוספות, חבר'ה. כל אחד יכול לשים מה שהוא רוצה. אני שם גזר. אני גם שם גזר. שים לך גזר, שים לך בצל ירוק. תן למסרי, זה לא יפה ככה. בצל ירוק, אתה יודע, אני התחתלתי עם פרסייה. בפסח, מה עושים הפרסים בצל ירוק? מגיעים בהגדה לדי דיינו. הם מכים אחד בשני. כן, מכים להרביץ. שנה ראשונה אכלתי אותה, שנה אחרי זה באתי עם קרישה. אני פלא. וואחד בצל. אני אשתי קרישה, אז אני לא בזה. טוב, אוקיי, ראית? גם תגמול. עכשיו, יש לנו פה חומר נפץ, זה הווסאבי. אני לוקח, שם טיפונת עם האצבע, ונותן לו פס של ווסאבי לכל האורך. פס ווסאבי. עשית פה סלט קיסר, שים את זה בעדינו. זה
המקצוען, חביבי. אתה לא חייב חריף, שם לא יאכלו את זה. אני מאוד אוהב חריף. יש לנו, אין לנו ממש הרבה זמן. מה עושים? מגלגלים? יאללה, תרים, מכסה, מכסה את הירקות. הנה, שמתי הרבה. מכסה את הירקות. אה, עם כל הזה. גלגל. הוא עושה עם, הנה, כן, עם כל הדבר הזה. הפוך, מוסרי. הפוך. כל אחד ירים את שלו. כן? בוא נראה, רגע. בוא נראה. אבל אתה מגלגל רק עם זה, אתה לא ממש הבנתי. יש לי תחושה פה כן, ש... שלא קורה? כדאי לאכול את הסושי שלי. כן, אמא, הצע זה מגולגל מעולה, פגז, פגז. תקשיבו, תקשיבו. לא משהו, לא, התקשר 1-700, זה יגיע יותר מה. לא, אחי, למה? זה גם בגט. כן, סוג של לפה. אוקיי, אנחנו צריכים לסיים. אז תן לנו מהר לסיום. עכשיו הצ'אלנג', חברים, אנחנו מצחצחים שירה עם ווסאבי. תפוס, חדש לגמרי. אימאלה. הראשון שנשבר, נשבר. אין בעל, אין ווסאבי. תפוס! אני חולה ווסאבי, אני... איפה החוט הדנטלי? אוקיי, תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה. ועכשיו לאכול. ליהם קריטי, זה מתחיל להשפיע. תודה רבה, מה יש לנו? יש לנו משהו, עדן הראל מיד אחרינו, מדברים עם עדן הראל, מחר יתארח כאן השחקן, ואז אמר דן שפירה. ועד אז, תהיו טובים. אל תתרגשו מחריף, זה לא כזה חריף. אנחנו יכולים להיות חריפים מכך וטובים הרבה יותר. מאוד טוב. לילה טוב מאוד, טל, תודה. פינה כזאת עכשיו סוגרים בטוב, רק רצינו להגיד בתיאבון, היה תענוג, ושאם יש לכם חריף, שתו מים, כי המים, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. איכשהו זה יתחבר לנו. תודה אחי שבאת, תודה ליאם, תודה.